שלום אנשים, מה קורה? כאן אליאב סוריה מ-AR פיפא, והיום אנחנו בסרטון חדש של אתגר הקבוצה המתחלפת פרק 3. יאללה, בואו נתחיל. כפי שאתם רואים, יש לנו פה בקבוצה את סוארז, דייגו קוסטה, ניימר שהוא יהיה פה, ככה, ובואו נראה, יש לנו פה את סוארז, דייגו קוסטה, חואן מטה, ניימר, בנדר, דרוסי, פסטורה, קומפני, אומלס וברזגלי, ובשער דוד דחיה. אנחנו משחקים במערך של 3-5-2, ובואו נתחיל את המשחק. רק למי ששכח, בואו נזכיר את החוקים של הסדרה. כל פרק אנחנו לוקחים את הקבוצה הזאת, כפי שאולי שאתם רואים, קוראים לה וולד XI, והיא כל פעם מחליפה את השחקנים, בגלל זה אני קורא לה קבוצה מתחלפת. אנחנו כל פרק נעשה משחק מול קבוצה, ואיזה קבוצה זאת תהיה, זה יהיה ככה. בפרק הראשון אנחנו עושים משחק מול קבוצה חצי כוכב. אם אנחנו מפסידים אנחנו נשארים על חצי כוכב, אם אנחנו מנצחים אנחנו עולים לכוכב. אם אנחנו מפסידים כשאנחנו מול קבוצה של כוכב, אנחנו יורדים לחצי כוכב, וזה מה שקרה בפרק הקודם, אז אנחנו בחצי כוכב. בואו נתחיל את המשחק. ומתחיל המשחק, דייגו קוסטה עם הכדור. מאבד את זה, אבל חוטף את זה בחזרה, סוארז, דייגו קוסטה, מרחוק, איזה גול! 1-0 לנו כבר בדקה השנייה. זה טוב מאוד, בואו נמשיך ככה. איזה חטיפה עכשיו של פסטורה, הולך לצד, עושה הכדור טוב לסוארז שמרים, ומישהו שם לנגוח. הנה דרוסי עם הכדור, עובר אחד והכדור בחוץ. והנה עכשיו בנדר עם הכדור, עושה כדור טוב לפסטורה. פסטורה מצליח בסופו של דבר לקחת את זה, והוא כמעט לא מצליח לעבור, וזה קרן. למה השחקן הזה מתקדם? למה הוא נשאר במקום שלו? דרוסי עם הכדור. דרוסי מנסה להעביר אבל לא מצליח, וזה כדור חוץ. חטיפה יפה שם של בנדר. בנדר מוסר כדור טוב למטה, מטה מאבד. הנה דרוסי נותן כדור טוב לחואן מטה. חואן מטה עם הרמה. סוארז נוגח, או שזה היה דייגו קוסטה. זה לא. הכדור של בנדר.
אולי הם יעשו משהו מההטבה הזאת, בואו נראה. לא. עדיין לא נגמר, יש להם פה כדור חוץ. וזה הולך לכדור שוער. הכדור אצל קומפני. קומפני עם הכדור. הוא עושה כדור טוב מאוד לסוארז. סוארז עוצר, מחפש הרמה, אבל הרמה לא מספיק טובה. בואו נראה ביתה עם ניימר, גול! 2-0 לנו דקה 27. אוי ואבוי, לא מחטיא את זה. איזה יופי של כדור זה היה, תראו. וואו, מחטיא. הכדור הזה עולה... למי? מה הולך שם? למה אף אחד לא לוקח את זה? הם משחקים לי בתוך הרחבה. לא טוב. יכול לתת מזה משהו לא טוב וזה נכנס. שער גדול שלהם. לך היה צריך לקחת את זה, אני חושב. אבל אני רואה 2-1 לנו. הנה סוארז עם הכדור. עוצר. סוארז, עדיין סוארז. סוארז הולך לאמצע. מנסה לעבור ולא מצליח. אוי ואבוי. אוי ואבוי, זה לא טוב. איזה מזל, אבל שלנו מסתדר. הוא כבר חטף את זה 3 פעמים. 4. למה הוא לא יכול פשוט לקחת את זה? טוב, אני אהיה בשקט. סבבה. סבבה. פטר צ'ך תעדוף את זה בול אליו, סבבה. תן לו להעביר לך בין הרגליים כאילו אתה איזה שחקן 0. סבבה. סוארז. עשיתי. נחכים קצת. הנה ניימר. ניימר מנסה להכניס כדור, אבל הוא לא מכניס כדור. ברזגלי עם הכדור. ברזגלי מרים. ניימר לא מגיע. בעיטה משם, גם זה לא נכנס. דורוסי, לא. הנה ברזגלי עכשיו. אם ברזגלי יעשה משהו... ברזגלי, למה אתה בכלל שם? אמור להיות בלם. מחצית 2-2. סליחה, בואו נראה את הסטטיסטיקה. 4 בעיטות לנו, 3 במסגרת, 4 בעיטות להם, 3 במסגרת. 62% החזקת כדור להם, 38 לנו. הבעיטות שלנו היו הרבה יותר מסוכנות. בכל המצבים שלהם הם בעטו, ואז בעטו ריבאונד. הנה דורוסי נותן... וואו, נהיה בשקט.
מאמין אם זה היה נכנס. קרן הוא מרים את זה איכשהו מצליח למגוח, אבל השוער שלי שם, דייגו קוסטה מצליח להשתחרר, אבל דייגו קוסטה לא מספיק מהיר. בסוף הוא לוקח את זה ומוסר את זה לסוארז. לא, סליחה, סוארז עכשיו היה, ועכשיו זה דייגו קוסטה שנותן לסוארז שמביא כדור לחואן מאטה, אבל הכדור לא עובר. סוארז עם הכדור מנסה למסור, לא. הנה הכדור עכשיו לפסטורי שמוסר פס לדייגו קוסטה שבנבדל קטן. הנה פסטורי נותן את הכדור לדייגו קוסטה, מצליח להשתלט על הכדור. איזה כדור עכשיו לנאמר בצד. נאמר מחפש את הרמה, לא לשם. אבל אולי בעיטה עכשיו פסטורי אמור לו. זגלי לא לוקח את הכדור הזה. נאמר לו, ואולי עכשיו זגלי עם הכדור מצליח להשתחרר. למרות שהוא בלם, אני עולה איתו קצת להתקפה ונותן לנאמר כדור. למה דייגו קוסטה עוצר פתאום את התנועה שלו? הוא חוטף את זה ממילא, אבל... למה הוא לא מסר בשנייה שהוא נגע בכדור? אפילו עקב עדיף מזה, מה הוא עושה שם? בוא נראה מה ניסה לעשות. הנה מסירה לחואן מאטה שהוא מאבד, אבל לוקח ומוסר את זה לסוארז. מה סוארז עושה שם? מוכנים להסביר לי? הכדור הולך אחורה לדרוסי שמוצא שם את פסטורי. פסטורי ילך לביתה והביתה הזאת נבלמת. דרוסי עכשיו מצליח להגיע לכדור, אבל הוא לא מוסר את זה לאף אחד. עכשיו הכדור הזה דייגו קוסטה. סוארז מנסה בעיטה, דייגו קוסטה עדיין דייגו קוסטה בחוץ. נאמר, תיקח לו את זה כבר, תודה. אלא נאמר, רוץ עם זה. נאמר נותן את דייגו קוסטה, אבל לא טוב מספיק. פסטורי, קח את זה. הנה עכשיו חואן מאטה. חואן מאטה מחפש את דייגו קוסטה. כמעט מוצא אותו. הנה דרוסי. כדור עכשיו אצל פסטורי שנותן לדייגו קוסטה לסוארז, סליחה, נאמר עם הכדור. נאמר נותן כדור קטן לדייגו קוסטה. דייגו קוסטה
עוצר, אבל היה צריך להבין בלי לחשוב פעמיים. הנה פסטורי, מנסה לשחרר כדור לנאמר ולא מצליח. עכשיו מישהו שם עם הכדור, מוסר, הנה עכשיו סוארז, תן כדור טוב לדיאגו קוסטה, שמנסה לעבור ולא מצליח. חורן מטה, הכדור לדיאגו קוסטה, למה הוא לא בעט בנגיעה הראשונה? 2-2, אנחנו הולכים להערכה. לסוארז. סוארז, סליחה, דיאגו קוסטה. דיאגו קוסטה עוצר ומנסה הרמה, אבל לא מצליח. בנדר. הוא נותן את הכדור טוב לדיאגו קוסטה. אבי פסטורי, בואי, עוד פעם. לחצתי יותר על הכפתור של הצ'יפ, זה יצא החוצה. נאמר, בסופו של דבר לוקח, מחפש את הרמה, אבל מישהו לוקח את זה שם. אני לא משחק את המשחק מסירות הרגיל שלי במשחק הזה. כדור אחורה, לפסטורי. כדור לסוארז, שמסתובב, בועט כדור. זה לא נכנס, הוא לא נגמר הריבון של דורוסי בעמוד. מסירה לאמצע, אחורה, עכשיו הכדור הזה לא עובר טוב. ומשום מה מישהו שהיה שם לא הצליח לברוח את זה. זה היה פסטורי. פסטורי לא הצליח לברוח. עכשיו לואיס סוארז עובר את השחקן, מרים, דיאגו קוסטה בועט, אבל השוער לוקח. כדור לקומפני. קומפני נותן למקום הלא נכון. כדור אצל אומס, לא ראינו אותו הרבה במשחק. תן כדור לפסטורי. הנה עכשיו דיאגו קוסטה, שכבר עייף. כל השחקנים שלי עייפים. אבל אולי יעשה פה כמה חילופים. וואו. אוי. לא טוב. וואו, אין לנו קשרים. מקווה שזה יעזור לנו קצת. שלושת החילופים שלנו, דיאגו קוסטה יוצא, סימן נכנס, נכון מטה יוצא, גבירו נכנס מי עוד בצפי? מי עוד היה שם? ומזה דורוסי יוצא וסניידרלין נכנס. מחצית שנייה של הערכה, בואו נצא לדרך.
איזה מסירה עכשיו, ואנחנו לוקחים את זה. הכדור הולך לבנדר, בואו ננסה ליצור פה התקפה מהירה. הכדור אצל שניידרלין. גבירו. סוארז. מחפש את מישהו שם. לא מוצא אותו. נאמר, עם כדור החוץ. נאמר, מתעכב שם קצת. שניידרלין לא מצליח לעבור. בסופו של דבר גבירו לוקח, מוסר את זה לסלימני. סלימני יוצר. סלימני גם מחפש הרמה, אבל הרמה שלו גרוע מדי. לא טובה אפשר להגיד. סלימני אולי יבעט מפה, לא. רואים את העייפות של השחקנים שלי, אבל שניידרלין לא עייף. סניידרלין יכול לעשות לנו פה משהו טוב. רגע, זה בכלל סניידרלין יש שם? לא רע. סלימני עם הרמה! מישהו שם נוגח החוצה. סואר, פסטור. לא, מי זה היה שם שנגח? מי זה? כן, פסטור. זה הרע של פסטור. הנה עכשיו סלימני. בועט וזה נכנס. 3-2 לנו. וכנראה זאת תהיה תוצאת המשחק. הנה נאמר. נאמר לא מצליח להעביר. עכשיו אני צריך לשמור על ההגנה. אוי ואבוי, לא. השחקן שלי מציל אותי. שלוש, 2 לנו, נגמר המשחק. בואו נראה את הסטטיסטיקה. 7 בעיטות להם, 5 למסגרת, 14 לנו, 10 למסגרת. הבעיטות שלנו היו הרבה יותר מסוכנות כמו שראיתם במשחק. 58% הם שלטו בכדור, אנחנו 42. טאקלים לנו היו קצת יותר תיקולים. וזהו בעצם. כמו שראיתם ניצחנו את המשחק 3-2 בפרק הבא, פרק 4, משחק מול כוכב אחד. יאללה ביי.